אוקיי, עכשיו יש לי פה 400 גרם חמאה, אני הולך להפוך את זה לקרם, ואת זה אני מרח על הבצק אחרי שאני ארדד אותו, על זה אני אשים את האגוזים ואת הצימוקים, אגוזים, שקדים וצימוקים, ומלמעלה את הפרג. אני לוקח את הלהבים, או מטריפה נקרא לזה, הקשה יותר, לא את ההקצפה, נראו לקלקל את זה. אני מקווה שזה יעבוד. רצוי חשמל. אוקיי, על זה אני אוסיף קינמון ומעט וניל. לא שם סוכר מכיוון שהסוכר הוא גרייני ואני צריך לעבוד הרבה זמן על מנת להטמיע את הסוכר בתוך החמאה ושיפסיק את הגרייניות שלו, לכן עדיף אבקת סוכר. למרות שמבחינת קציפה טוב יותר לעשות את זה עם סוכר רגיל. שצריך לטעום. עוד קצת סוכר. מספיק. אולי אני לא אעשה עוגה ואני אוכל את זה בזו. נגרוף עכשיו את הכל ונערבב קייעות. כמובן שזה לא נכנס למקרר, כי זה יתקשה. אני הולך לעבוד עכשיו על הבצק. אני אעביר לקופסה על מנת שזה לא יתייבש באוויר החופשי. אוקיי, נדלתי את הבצק שנשאר, חתכתי מצדדים וכיוצא בזה. כן, כל מיני פינות, כל מיני עניינים, אלה שהם יפים, נעשה סנדוויץ' עם קרם חמאה. והשאר אפשר לשמש, או בכלל. ביצים, ביצה יותר נכון, לא ביצים. ולתנור. טוב, נטפל עכשיו בעוגיות. תראו איזה יופי, נהדר. כמובן שיש כאלה שהן אסימטריות, בסדר. בכל מקרה, יש שתי אפשרויות איך למלא חמאה. עכשיו, החמאה הזאת מוקשת, כיוון שהייתה במקרר. אפשר להמתין מעט עד שהיא תתרכך, לא שהיא תתנזל, זה מיותר, ואז למרוח. אפשרות אחת, כמו שאמרתי, זה של לקחת שתי יחידות, להצים פה את החמאה, להצמיד, או אם אנחנו נצים מתוך הנחה שזה קצת עבה מדי, אז כמובן שנחתוך לשניים ונמלא פה. אוי, איזה ריח. נמלא פה חמאה. כבר מתחיל להתרכך. ונשים. וקיבלנו סנדוויץ'ון של עוגיית חמאה.
קינמון, סוכר, וניל. יופי של דבר. מבחינת שמירת עוגיות, חמאה אפשר, אי אפשר להשאיר בחוץ. ולכן, לא ממלאים, שומרים את אלה בקופסה, בחוץ, וראינו שלא בעיה, 1, 2, 3, למלא עוגיות. כמובן שזאת לא חייבת להיות חמאה, אפשר לשים ממרח שוקולד כלשהו. הכי פשוט אני רואה שזה יהיה עם מזלג.